dans les pays qui nous entourent. אחרי 20 שנה שניהלו רשת מסעדות בשר, הגיעה משפחת נחימוב לנגב והתחילה להכין גבינות עיזים. הביאו לפה 150 עיזים, למדו להכין גבינות, התיישבו במדבר, וכאן הם חיים עכשיו. שלום ללאה וגדי נחימוב. שלום, שלום. הגעתם לפה לפני 2.5 שנים. מה בעצם משך אתכם לבוא מהמרכז לאמצע המדבר ולהקים חווה? הוא משך אותי ואני אותו. זה היה לנו חלום משותף הרבה שנים. אם לא נתחיל לזוז, החיים יעברו לנו, אחר כך נצטער שלא ניסינו. וזהו, פשוט זזנו. איפה למדתם להכין גבינות? בספרד, והחלק השני והעיקרי דווקא באזורי ירושלים, בחוות הר הרוח בנטף. שם פשוט הלכנו ללמוד גם על העיזים וגם על גבינות. לנו היה ברור שאנחנו רוצים לגור בצורה מסוימת, זאת אומרת בחווה, שהשכנים יהיו אלה שמצייצים פה למעלה, שהנוף יהיה בהתאם למה שאנחנו רואים, ואז חיפשנו מה אנחנו הולכים לעשות. העיסוק הקודם שלנו בכלל לא היה בתחום גבינות, והחלטנו לאיזה כיוון אנחנו הולכים, בחקלאות. אני מתארת לעצמי שבהתחלה לא היה כל כך קל לבוא ולבנות פה הכל מאפס. בהתחלה באנו עם שתי מכוניות, אוהל סיירים, רחוק מלהיות קרוון, רחוק מלהיות חשמל. זאת אומרת, לא היה שום דבר משום דבר, אבל היום אחרי 2 שנים אנחנו כבר יש לנו חשמל, יש לנו מים, אנחנו חיים בקרוון, אבל זה עדיין לא חיים נורמליים. אנחנו לא סובלים, ויהיה לנו הרבה סיפורים לנכדים. לאה, מה בעצם היתרון הכי גדול בלגור פה? עובדים מסביב לשעון, והמטרה היא באמת להגיע לזה שגם נתעסק בעבודה, אבל גם יהיה זמן לשבת ופשוט ליהנות ממה שיש למקום להציע. יש לנו גם גבינות טריות, יוגורטים, גבינות בנוסח קממבר, וכיום שתי גבינות קשות שאחת מהן עדיין בשלבי ניסוי. בחווה ישנם שני חדרי רוח קטנים שכבר מוכנים, ושניים משפחתיים גדולים יותר שעכשיו בבנייה ויהיו מוכנים באפריל לקראת החגים. חוות נאות קיימת כבר 2.5 שנים, 30 קילומטר דרומית לבאר שבע. יש כבר עיזים, גבינות, בתי רוח, עוד מעט תהיה גם מסעדה וחנות. מעניין מה יהיה פה בהמשך.